לכם ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן במשדר המרכזי עד השעה 9. אני אהיה מיד עם העדכונים ממשרד הבריאות באשר למספרים המדהיגים של נתוני הקורונה, אבל אנחנו פותחים עם העדכונים הביטחוניים. הערב הותר לפרסום כי בתום מצוד של שבועות ופעילות מודיעינית ומבצעית של שבק צהל ומשטרת ישראל, נתפס החשוד בהריגת לוחם צהל, סמל ראשון עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, בכפר יעבד. קובי פינקלר, אתה עם הפרטים. קובי. כן, אכן, לפני דקות אחדות מתיר שירות הביטחון הכללי לפרסום את דבר מעצרו כבר לפני כשלושה שבועות של אבו בקר, תושב הכפר יעבד, שבע שבועון, בן 49, כחשוד ברציחתו של חייל צהל עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, כאשר הוא מצליח מגג ביתו אבן שפוגעת בראשו של חייל וגורמת כאמור למותו. במשך כמה וכמה ימים, למעשה סרקו שם כל חיילי צה"ל, לוחמי שירות הביטחון הכללי וגורמי ביטויים מודיעים נוספים את כל הגזרה כולה. בסופו של דבר הוא נעצר, הודה בחקירתו, וכרגע הוא נמצא בחקירה כדי שישלימו את כל סעיפי כתב האישום נגדו. כאמור, הצלחה גדולה לכוחות הביטחון ולצה"ל. כן, תודה קובי. בשלב הזה אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך עם עוד עדכונים ביטחוניים. אנחנו ממשיכים לבריאות. מחר יתכנס קבינט הקורונה כדי לדון במספרים המדאיגים של החולים שעולים מדי יום. היום, אומר ראש הממשלה נתניהו, אנחנו עומדים בפני התפרצות מחודשת. משרדי החינוך והבריאות פרסמו היום את מספר החולים שאובחנו במוסדות הלימוד ברחבי הארץ, העומד על 347 אנשים. למעלה מ-17 אלף איש נכנסו לבידוד. אנחנו מיד נמשיך עם העניין הזה ומיד נהיה עם רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. אנחנו רוצים לעבור עכשיו, אנחנו מתקשים לעלות אותו על הקו, אז אנחנו רוצים לעבור עכשיו לעדכוני החלת הריבונות. יפעת הללי, כתבת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו, שלום, ערב טוב. ערב מקסים. כן, איפה הדברים עומדים כרגע? תראי, קודם כל אנחנו יודעים שכרגע, או שכבר התחילה או שאמורה להתחיל פגישה בין ראשי הרשויות מיהודה ושומרון שרוצים שהתוכנית הזאת תיושם לפי התוכנית הקונספטואלית הקיימת. הפגישה הזו מתקיימת עם ראש הממשלה נתניהו. לפי מה שאני יודעת, כשכדאי לציין שהוא כבר ערך פגישה אחת עם ראשי רשויות שמתנגדים לתוכנית, נכון. ועכשיו למעשה זו פגישה עם ראשי רשויות שתומכים במתווה תוכנית המאה. בדיוק, הם גם בעצם באו ואמרו לו, ראש הממשלה, נפגשת עם המתנגדים, בוא תיפגש גם איתנו, אנחנו רוצים לתמוך בך, והפגישה הזו מתקיימת כעת. חשוב מאוד גם לדבר קצת על התוכנית עצמה, משהו שלא כל כך, את יודעת, התייחסנו אליו, כולם מדברים על איפה עובר הגבול. אבל אנחנו לא מדברים בעצם מה זה כולל, מה ה-70% האלה כוללים, אוטונומיה מלאה, תשתיות, מים, חשמל. פה אני אשמח באמת לשאול את חננאל שנמצא איתנו כאן. אז נציג גם אותך, חננאל דורני, ראש מועצת קדומים, לשעבר יושב ראש מועצת יש"ע, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אולי עוד נושא גם שעוד לא הספקנו לגעת בו, אבל הפלסטינים כבר מתכננים להגיש איזושהי הצעת החלטה באום שתגנה את הניסיון הזה להכיל ריבונות מטעמה של ישראל, ולנסות להעביר איזושהי הצעת החלטה של האום עוד לפני החלת הריבונות. מה עמדתכם בעניין הזה? טוב, הניסיונות הפלסטינים לגייס את האום נגד מדינת ישראל הן לא חדשות. שנים ארוכות שהם מנסים לעבוד בזירה הזו נגד ישראל. בשנים האחרונות ממשל טראמפ בלם אותם בצורה בלתי רגילה, אני מניח שימשיך לעשות את זה. הגוף הזה למעשה, הצהרות שלו הן חסרות שיניים למה שקורה כאן, וצריך להתעלם מהם בבואנו לדון האם צריך להחיל כאן ריבונות או לא. אני רוצה לנקודה אחת כן לדייק, כי דיברת על יפעת על מתנגדי הריבונות, ותומכי הריבונות. נכון, אתה צודק. לא מתנגדים בהתאם לתוכנית הזו, לתוכנית. הריבונות זה יעד אסטרטגי שהצענו לעצמנו מועצת יש"ע, עובדים עליו כמה מספר שנים, שמחים מאוד שהוא היום הוא חזק מאוד על סדר היום. השאלה אם האופן שבו יינתן במתווה טראמפ הוא נכון או לא נכון, האם צריך לתקן או לא צריך לתקן, בשביל זה אנחנו כאן, כדי לתקן. אפרופו תיקונים, אתה יודע, אנחנו מכירים את המפה הקונספטואלית שפורסמה עד עכשיו. יש חלופות? מה כן? איזה מפה כן הייתה מקובלת עליכם? הבעיה היא שלא מדברים איתנו, בכלל. זאת אומרת, הדיבור איתנו לאחרונה הוא דיבור של מאוד מאוד עקרוני, מאוד כללי. הצגנו מפות, הרי ברגע שחזרו מוושינגטון אותם ראשי רשויות שהיו שם בטקס, כל ראשי רשויות העבירו את ההשגות שלהם לגבי האזור שלהם, הכנו מפה
שהיא מפה ישעית, אותה העברנו, ולמעשה אף אחד לא הסתכל עליה, לא דן בה, ולא שאלו אותנו כלום על העניין הזה. ואז גם נשאלת השאלה, אם לא ראיתם את המפות הסופיות, מאיפה מגיעה ההתנגדות הכל כך נחרצת הזו? כי יש את המפה הקונספטואלית של, של, של מתווה טראמפ, מה שעשו דריך עליה התוכנית הזו. אנחנו יודעים, יודעים לומר, שהיום הצוות האמריקאי הקשיח עמדות. אם בעבר דובר על כך שהמפה הזו היא בסיס לדיאלוג עם הצוות הישראלי, היום אנחנו יודעים שהם הקשיחו עמדות והם לא רוצים לשנות שום דבר. ויש לנו דברים שלא נוכל לחיות איתם, ואני אשמח לפרט. הם גם הקשיחו בשבוע שעבר שוב את העמדות, וביקשו גם, שגם 30% מהשטחים שהיום אמורים להיות שטחי C, יעברו גם הם, במקום לריבונות ישראלית, לריבונות ערבית. אני שוב מזכירה, אני לא יודעת אם אתה מכיר בפלסטינים כעם, אני לא, אז אני אומרת ערבית ולא פלסטינית. שכל זה קורה, יפעת, על הרקע הביקור הקרב של שר החוץ הגרמני, שצפוי להגיע לארץ, צפוי להיפגש עם נתניהו, עם גנץ, לנסות להניע אותם מתוכנית החלת הריבונות. תראי, אנחנו מכירים את כל האנשים שבאים מחול, בשביל להניע מתוכניות, אנחנו רגילים לזה כבר גם מתקופת אולמרט, ואת יודעת, זה אף פעם לא יצא לפועל, הפעם באמת מרגישים שיש כאן משהו שכן קורה מאור וגידים, גם בתוך, בפנים הארץ נלחצים, גם מבחוץ מנסים להשפיע ולהפעיל לחצים. אני לא חושבת שזה מה שיעשה את השינוי הגדול. כשיש באמת חננאל מי שאומר מהצד השני, מי שתומך בתוכנית, שאומר גם אם מעניקים לפלסטינים סוג של מדינה, היא לא באמת מדינה, אין להם מוצא לים, אין להם גישה לנמל תעופה, כלומר, בפועל הם גם לא יסכימו לתוכנית הזו, אז האם לא עדיף, אתה יודע, לקבוע עובדות בשטח וקודם להחיל ריבונות? אני גם צופה שהם לא הפכו להיות יונת שלום וירוצו לחדרי המסע ומתן ולהתחיל לנהל דיאלוג על בסיס מתווה טראמפ. אבל עדיין יש משמעות למפה כפי שהיא מוצגת היום. למעשה החזון של המתווה, כפי שהוא מופיע בתוך התוכנית, זה מדינה פלסטינאית. אני מקריא משפט אחד מתוך התוכנית בתרגום חופשי. חזון טראמפ מבקש לתת מענה לשאיפת הפלסטינים באמצעות קביעת השטח למדינה פלסטינית עתידית, חיזוק מוסדות ממשל ומתן מעמד חוקי בינלאומי של מדינה. זה החזון. כשזה החזון, אז מייצרים רצף, רצף גיאוגרפי, מים המלח בדרום, ועד בית שאן בצפון, כולל כל גב ההר ומה שמערבה מכך, ואז את רואה למעשה כתם אדום גדול מאוד, מה שזה מותיר לנו הוסדורים מאוד מאוד צרים של התיישבות, וגם מובלעות ברומק השטח, שאפילו חוטן בהם כדי להחזיק אותם, כי גם הצירים נמצאים בעצם, עתידים להיות בריבונות פלסטינאית. אי אפשר לחיות עם הדבר הזה. עדיף לא לקבל ריבונות בשלב הזה, מאשר לקבל את הריבונות כפי שהיא מוצגת היום במתווה. אני ממשיל את זה לאיזשהו צלופן בוהק ויפה שעוטף סוכריה מאוד רעילה בפנים. אבל אתה יודע, אנחנו מדברים כל הזמן על המובלעות האלה. אנחנו צריכים להתייחס, באמת, כמו שאמרתי, למצב של מלחמה, לא עלינו, אוקיי? איך צהל אמור לשנע טנקים וכלי מלחמה ממזרח למערב, כשהשטח יהיה שטח בריבונות ערבית? אז היום מדברים על כך שהכל יהיה בסדר, ויהיה מתווה שלום, אבל אנחנו זוכרים מה היה בכפר דרום כשהפכו אותו למובלט, מה היה בנצרים כשהפכו אותו למובלט, זה מה שיהיה מעבר לזה. השגריר מדבר על כך שבאותן מובלעות לא תהיה בנייה, תהיה בנייה רק לגובה, אין תוכניות לגובה, הבנייה שם היום מצמודת קרקע, אי אפשר להרחיב, זאת גזר דין מוות התיישבותי. בוודאי. על 25,000 תושבים. תראה, לי זה מרגיש קצת בסיכול ממוקד להתיישבות. כשאנחנו מדברים, יפעת, באמת על חודש, פחות מחודש לתאריך היעד שאותו הגדיר ראש הממשלה נתניהו, איך יכול להיות ש... לא צריך להילחץ מהחודש הזה. אבל איך יכול להיות שאותם ראשי מתיישבי ישע וראשי הרשויות עוד לא ראו את המפות, עוד לא ראו למה הם נכנסים? נתניהו מחזיק את זה קרוב לליבו, הוא לא חושף את הדברים. יש לנו 3 שבועות באמת עד הראשון לשביעי, אבל אף אחד לא חושב שזה באמת יהיה התאריך שזה יתחיל. בינתיים כרגע מפעילים לחץ מאוד כבד בהתיישבות עצמה. בשביל לראות את המפות, בשביל לקבל תשובות, בשביל באמת להיות חלק מהתהליך הזה. יש גם אנשים שאומרים, אנחנו לא נגד לתת מדינה, אנחנו מבינים, אנחנו חיים פה בשטח, אנחנו יודעים שאולי תהיה להם מדינה, אבל אנחנו לא רוצים שהגבולות שלה יסכנו את מדינת ישראל. אני לא מדברת רק על ההתיישבות, על מדינת ישראל, על לב ליבה של ישראל, מאזור יהודה ושומרון, מרחק אווירי, זה עניין של דקות עד שטיל מגיע לרעננה, להרצליה, לכפר סבא. שימי לב שקלקיליה, אנחנו עוברים היום בכביש 6 ואנחנו רואים אותה. אנחנו לא יכולים להגדיל את הגבולות, אנחנו באמת מדינה מאוד קטנה, זה לא ארצות הברית. אחד בתוך השני, ההשלכות הן באמת משמעותיות והן עלולות לעלות בדם הזה. כמו שכבר אמרתי על המפה שהיא צבועה לא סתם בצבע אדום, זה מאוד סימבולי הצבע הזה. ליטל, זו החלטה שאמורה להתקבל בממשלה. השרים לא ראו, אנחנו נפגשים עם שרים, מראים להם לראשונה את המפה ומסבירים מה יש במפה. כן, אני חושבת שגם שר הביטחון בני גנץ עוד לא ראה את המפות הללו, וזאת גם שאלה שצריכה להישאל. אבל אני רוצה להודות לשניכם, יפעת אריאלי, חננאל דוראני, תודה רבה לכם. אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל.
אנחנו מבקשים להתעדכן איתך בתמונת המצב, האם אנחנו בעיצומו של גל שני של קורונה, או שהגל הראשון מעולם לא נגמר למעשה? בדיוק, נראה לי שזאת הגדרה, ממש הגדרה יותר נכונה, הגל הראשון עוד לא נגמר, ואנחנו, אבל עם יצא בגל הראשון, או התפרצות מחודשת, אם תרצי, 100 חולים חדשים כל יום, הנתונים של משרד הבריאות ממש פרסם אותם בשעה האחרונה, 94 חולים החל מחצות, 118 החל מאתמול, סביב 100 כל יום מחדש. עוד נתון, שני חולים מונשמים חדשים, זה כבר לא היה הרבה מאוד ימים, וגם שני חולים שנפטרו, כך שאנחנו בהאצה של הקורונה בישראל, וראש הממשלה בנימין נתניהו בעקבות זאת, מחר יקיים דיון מיוחד בקבינט הקורונה על הנתונים. כן, כשכמו שאמרת, מחר יתקיים אותו דיון בקבינט הקורונה, כשאחת מהאופציות היא להחזיר חלק מהסנקציות שהטילו עלינו? רגע, אז קודם כל, אני לא ממהר לקרוא לזה סנקציות, בואו נקרא לזה הגבלות. הגבלות, כן. סנקציות, סנקציות זה נראה שנשמע כמו עונשים, אז אנחנו לא נכנס לזה כמו הגבלות. אני לא מכיר ולא חושב בשלב הזה שהכוונה היא לחזור להגבלות, אלא לא להמשיך עם היציאה מההגבלות. למשל, לעכב עוד את החזרה של רכבת ישראל, לעכב אולי, אני אומר את זה, אבל זה יידון מחר, לעכב עוד את החזרת אולמות האירועים, את הפתיחה של אולמות האירועים, ואולי גם לחזור, כן, לקפסולות, ללמידה בקבוצות, בזמנים שונים, בימים שונים, בבתי הספר, כפי שדורשת הסתדרות המורים, בעקבות העלייה היומית, כל יום, בתי ספר נוספים נסגרים, כן. תלמידים ומורים נוספים חולים בקורונה, וכבר 17,500 תלמידים ומורים בישראל בבידוד, בעקבות הקורונה בבתי הספר. כן, אז בואו נשמע, רן, דברים שאומר היום בעניין הזה ראש הממשלה. אוקיי, אנחנו מיד נשמע את הדברים. לצד זה אני רוצה לשאול אותך, רן, מספר בדיקות הקורונה עולה, מעל ל-10,000 בדיקות ביממה, מספרים שלא ראינו כאן בתקופות השיא. כן, זה מספרים שלא ראינו בתקופות השיא, או שזה חוזר לחלק מתקופות השיא. אני מזכיר לך שבתקופת השיא של הקורונה, ראש הממשלה נתניהו דיבר אפילו על הצורך ב-30,000 בדיקות קורונה ביום, לא הגענו לכך, היום 10,000 בדיקות ביממה האחרונה, וכך זה הולך להימשך, ונכון גם שככל שיש יותר בדיקות, צפויים שיהיו יותר חולי קורונה שנדבקו בנגיף, וזאת המציאות שאנחנו רואים ביחד עם בתי הספר. בהחלט התפרצות מחודשת בישראל של הקורונה, כן. אנחנו עוד לא בגל שני. כן, כשעוד סיבה לדאגה היא אותה התפרצות הקורונה בבית אבות באור יהודה, 6 דיירים ו3 אנשי צוות נדבקו, וזה אולי התרחיש שהדיג את כולנו לכל אורך ההתמודדות הזו עם הנגיף. נכון, כמחצית מהחולים שנפטרו, 298 חולים כבר נפטרו, כמחציתם, כמעט מחציתם, הרי היו בבתי אבות בישראל, בצפון, בדרום, בבאר שבע, ביבנאל, אנחנו זוכרים את הסיפורים הטרגיים, את התלונות הקשות, ואני מקווה מאוד, ואני לא משוכנע, שמשרד הבריאות, ואם תרצי כבר שר הבריאות החדש, המנכ״ל משרד הבריאות החדש, הנכנס פרופסור חזי לוי, אני מקווה מאוד, כולנו צריכים לקוות שהם יערכו, ידאגו שגם בתי האבות יהיו מוכנים להתפרצות מחודשת, אם תהיה, כדי שלא נחזור לאותו אסון, ממש אסון, שהיה בבתי האבות בישראל. כן, ימים קריטיים, אין ספק. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על הדברים. תודה, ערב טוב. אנחנו ממשיכים עם מחאת העצמאים שנמשכת. הערב מתקיים בראשון לציון אירוע השקת פורום חברי הכנסת למען העצמאים כחלק ממחאת אני שולמן. שורה של ח"כים מימין ומשמאל הגיעו לשם הערב. הלל ביטון רוזן כתבנו, גם אתה נמצא שם, אנחנו עם הדיווח שלך, הלל. כן, ערב טוב ליטה, אנחנו נמצאים כאן במחאת השולמנים, כפי שהם קוראים לעצמם, בראשון לציון. ואיתי נמצא חבר הכנסת מתן כהנא, שנאם כאן לפני זמן קצר. מתן, ערב טוב. מעבר לתמיכה וחתימה יפה על אותה מגילה שהם עשו, איך באמת עוזרים לאותם עצמאים ועסקים? תראה, בעצם מה שעשינו כאן הערב זה הקמנו את הפורום של חברי הכנסת שיתמכו בכל המאבק של השולמנים.
אנחנו חברי כנסת שאני שמח להוביל את זה מכל קשת הפוליטית בבית, נעשה את המהלך הזה, נגיש חקיקה רלוונטית, נלחם בבירוקרטיה ונעשה כל מה שצריך כדי לעזור לעצמאים ולבעלי העסקים הקטנים להתקיים בכבוד ולקחת את כל המשק הישראלי קדימה. אנחנו בהחלט רואים כאן שהאווירה טובה, יש אופטימיות, מוזיקה. יש להם באמת בשורה לדעתך? יהיה להם בקרוב משהו שככה יוכל לבשר להם טובות? אני אומר שוב, אנחנו נעשה כל מה שצריך כדי בעיקר להילחם בבירוקרטיה שחונקת אותם, בתקנות שהן תקנות שהן נוגדות אחת את השנייה. האנשים האלה לא צריכים טובות, הם צריכים שיפסיקו להפריע להם. נכון, עכשיו בגלל הקורונה יש הרבה מה לעזור, אבל באופן כללי רק צריך להפסיק להפריע להם כדי שהם יוכלו לקחת את העסקים שלהם קדימה, וזה מה שאנחנו נעשה פה, חברי כנסת, מכל הקשת הפוליטית. אנחנו בהחלט נעקוב אחר זה. לנושא אחר, החלת ריבונות, ימינה תצטרף לממשלה לקראתה ביולי? אין לנו מה לחפש בממשלה, כי אין לנו שום יכולת להשפיע על מה שקורה בממשלה, ואין לנו מה לעשות שם, כי גם בנימין נתניהו לא רוצה אותנו שם. אנחנו כל הזמן אומרים, אם תהיה ריבונות בלי מדינה פלסטינית, אנחנו נמחא כפיים מבחוץ ונדחוף את זה הכי חזק שאפשר ונעזור. אם נבין שהולכת לקום במדינת טרור פלסטינית, נעשה כל מה שאפשר לעצור את הטירוף הזה המסוכן למדינת ישראל. גם במחיר של לאבד את תמיכתו של נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ? בסופו של דבר, אנחנו צריכים לעשות מה שטוב לנו. אנחנו גרים כאן, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו מתעוררים בבוקר עם מדינת טרור פלסטינית, ולא הנשיא האמריקאי שהוא באמת חבר ואוהב אותנו ורוצה בטובתנו. אבל בסוף, אנחנו יודעים הכי טוב מה טוב בשבילנו. חבר הכנסת מתן כהנא, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה, לילה טוב. אז כן, הדברים ברורים, חבר הכנסת מתן כהנא אומר, במידה ונחיל ריבונות אמיתית ומלאה, אנחנו נמחא כפיים מבחוץ, אין לנו כרגע איך להשפיע על הממשלה. בהחלט דברים מעניינים, והבשורה לעצמאים, ששוב, הבטחות לדאוג להם גם מהקואליציה וגם מהאופוזיציה, כמו שהיה בעבר ולא התקיים. אנחנו בהחלט נמשיך ונעקוב. עד כאן מראשון לציון, ליטל. הלל, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה. מיד אחריה נהיה עם התקיפה בסוריה וגם עם סערת תעודת הכשרות של העסק בגבעתיים שהחליט לוותר על התעודה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מזכ"ל הג'יהאד האיסלאמי לשעבר, הטרוריסט רמדאן שלח, מת הלילה בדמשק בגיל 62. יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן ספד לפעיל הטרור והכינה אותו דמות לאומית נהדרת. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. מה אנחנו יודעים על האיש הזה? רמדאן עבדאללה שלח, אבו עבדאללה, נולד ב-58 בסג'איה. ב-78, ביותו בן 20, הוא פוגש לראשונה את פתחי שקקי, לימים מזכ"ל הג'יהאד, ומציע לו להקים ארגון איסלאמי, אלא שכבר אז פועל הארגון של שקקי בשם חלוצי האיסלאם, שיהפוך עוד רגע להיות הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני. כשתחת ידיו הונהגו כמה מהפיגועים הקטלניים ביותר. נכון, כשהג'יהאד האיסלאמי היה תחת הנהגתו של שלח, התבצעו הפיגועים כמו הפיגוע מחנה יהודה, הפיגוע בדיזינגוף ואחרים. קודם לכן הפיגוע במקסים היה עדיין תחת אחריותו של קודמו, פתחי שקקי, שחוסל במלטה. ב-86 שלח יוצא לבריטניה, הוא היה מרצה בבריטניה, בהמשך הוא גם היה מרצה בפלורידה. ב-94 הוא היה אחד המתנגדים התקיפים ביותר נגד הסכמי אוסלו. בואו נראה דברים שהוא אמר בעניין הסכמי אוסלו והתמורה שהיא לא הביאה לפלסטינים. ونقول ان كل ما قدم لاسرائيل من تنازلات للاسف لم تاتي لنا بدوله فلسطينيه. وإسرائيل أرادت مما يسمى عملية السلام تصفية القضية الفلسطينية وتحويل الشعب الفلسطيني إلى رعايا وسكان حكم ذاتي يشتغلون حراس لأمن إسرائيل في هذه المنطقة. نכון ب-2018 شلخ خولة ونفطر هالليلة شلخ دغما لست של מנהיגים שצמחו על ברכי ההתנגדות האסלאמית בהשראת המהפכה באיראן. הוא למד בזקזיק, אוניברסיטה במצרים, ששם צמחו חלק מתנועות הפונדמנטליזם. הוא גם חתום על העברת הסכסוך הישראלי-פלסטיני לסכסוך דתי, בניגוד לדעה הרווחת באש"ף ובפתח, שזה סכסוך לאומי. שימו לדברים שהוא אומר לגבי סוגיית ירושלים בסכסוך הישראלי-ערבי.
التخلي عن القدس هو تخلي عن مكة. ما حد يتخلى عن مسؤولية القدس، لأن القدس إذا ضاعت وحسم المشروع الصهيوني انتصاره نهائيا على هذه الأمة. أنا بالنسبة لي القدس بالنسبة لي جزء من ديني وعقيدتي، ليست مجرد مسألة وطنية. إذا أراد أحد أن يقول لي تنازل عن القدس كأنه يقول لي احذف من القرآن سورة الإسراء. כן, הדברים האלה ברורים ומוכרים לנו כבר זמן רב, והיום ברוך עומד בראש ארגון הג'יהאד האסלאמי, זיאד נחלה, אפשר להשוות בין השניים? אי אפשר להשוות. נחלה, מאז שקיבל את הפיקוד על הג'יהאד, לקח את היחסים מול החמאס אפילו ברצועת עזה, בטח מול הפתח, למקומות הרבה יותר רחוקים. הנטייה שלו בעד איראן היא הרבה יותר מובהקת. במקורות בעזה אמרו בחודשים האחרונים, נחלה הוא מטורף לחלוטין, אין לו גבולות, בניגוד לשלח שהיה פרגמטי מאוד, אחד מהתומכים המובהקים ביוזמת הפיוס הפנים פלסטיני. כמובן שתחת נחלה גם, אם את זוכרת, היה אירוע חיסולו של אבו אלעטה, שבמהלכו חמאס לא הגיבה, חלק מתוך המערכת האחורה מאוד שבין הג'יהאד האסלאמי לבין החמאס ושאר הפלגים ברצועת עזה. כן, ואולי עוד עניין איתך לסיום, כבר שלושה שבועות מאז שאבו מאזן הכריז על ניתוק היחסים הביטחוניים מול ישראל, ואנחנו רואים סוג של התחממות בגזרה הזו. נכון, הרשות הפלסטינית מסכמת שלושה שבועות ראשונים, לא בהצלחה מי יודע מה. אני יכול לספר לך שמסרים שהגיעו באחרונה לרמלה, מסרים מאירופה, הם אינם מעודדים מבחינת הפלסטינים. אירופאים מתלוננים על היעדר תאום, יש כעס על אבו מאזן שהלך למהלך הזה. אני יכול לומר לך שיש מגעים לא רשמיים בדרגים כלשהם, אפילו עם גורמים של המפלגה הרפובליקנית האמריקאית מול גורמים ברמלה. לצד התסיסה הפנימית שמתפתחת, והרשות כבר מנטרת ברשתות החברתיות גורמים שמסיתים נגדה. לצד זה, החמאס, שסיפרתי לך בשבוע שעבר, כן, ששוקלת להקים ערוץ תאום נפרד ברצועת עזה, שלא דרך הרשות, החמאס גם מאתגרת את אש"ף, היא לא חברה היום באש"ף. ביום חמישי האחרון, אומר אסמאעיל הנייה, בכנס של האחים המוסלמים הירדנים, אומר אסמאעיל הנייה, לא נקבל מצב שבו המונזמה אש"ף יישאר חטוף בידי הפתח. הפרשנות לעניין הזה, החמאס מזהה שייתכן שאנחנו נמצאים בפני מצב שבו מרכז הכובד הפלסטיני עובר מהרשות לאש"ף, חמאס רוצה כבר להיות שם. ההתפתחויות בתחום הפנימי אינן מעודדות. כן. גם אני אספר לך עכשיו ששני הבנים של אבו מאזן, טארק ויאסר, באמצעות אנשי שלומם, מנסים להביא לבייעה. בייעה זו שבועת אמונים למנהיג, מצד חמולות וראשי ציבור ביהודה ושומרון, לתמיכה באבו מאזן, כרגע ללא הצלחה רבה, מה שמעיד על ההידרדרות במעמדה ובתדמיתה של הרשות הפלסטינית. כן, וגם הידרדרות במעמדו של אבו מאזן, לא רק ברשות, אלא גם בעולם. חד משמעי. ברוך, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, כאמור פתחנו את המהדורה בידיעה כי נתפס המחבל שרצח את סמל ראשון עמית בן יגאל זיכרונו לברכה, ומפקד סיירת גולני מתייחס למקרה. בואו נשמע. לפני שלושה שבועות סיירת גולני איבדה לוחם יקר, את עמית בן יגאל זיכרונו לברכה. בשלושת השבועות האחרונים אנחנו עובדים יום ולילה כדי לשים את היד על מי שפגע בעמית. עבדנו בלי סוף כדי לא לפגוע באנשים לא מעורבים ולשים את היד על כל מי שהיה מעורב באירוע הזה. ומכאן והלאה אנחנו ממשיכים קדימה, מוכנים לכל אתגר ומוכנים להגן על כל אזרח בכל מקום במדינה. אנחנו ממשיכים עם תקיפה נרחבת נגד יעדים איראניים במזרח סוריה. דיווחים כי אמש תקפו כלי טייס שזהותם אינה ידועה, יעדים של מיליציות פרו-איראניות באזור דיר א-זור שבמזרח המדינה. לפי מרכז המעקב לזכויות אדם, הראו 8 תקיפות ולפחות 12 פעילים נהרגו. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים.
כן, ליטל, אכן אלו הפרטים, אבל אני יכול לחלק למעשה את סוריה לשני חלקים. חלק אחד שבו פועלות כל מיני מדינות, יכול להיות שגם ישראל, ושמענו את שר הביטחון הקודם לפחות מתבטא שהוא לא יאפשר את קיומם של האיראנים על אדמת סוריה, אבל זה קורה יותר קרוב לגבול של ישראל עם סוריה, אזור רמת הגולן, אזור דמשק, אזור חומס, מה שנקרא בכל מערב סוריה. האזור של מזרח סוריה, הגבול עם עיראק מאוד נתון גם לפעילות אמריקנית. האמריקנים הודיעו לא אחת ולא שתיים שגם הם לא יאפשרו את ההתבססות של האיראנים בעיראק, ולכן לא נמנע שפעילות אמריקנית היא זו שהביאה לתקיפה הכל כך רחבה הזו. גם עצמת התקיפה וגם כמותה והיקפה מלמד בהחלט שמדובר פה בסדרי גודל אחרים אשר הרגלנו את עצמנו בעבר לדווח עליהם או להיות מדווחים עליהם. בכל מקרה, מה שמדובר לפי הפרטים שאני מלקט הערב הזה מגורמי ביטחון גם בארץ, גם בחוץ לארץ, על התקיפה עצמה, לא יודע מי שעמד מאחוריה, אבל באמת מדובר בהתקפה רחבה שכללה משלוחים של נשק שהגיעו רק לפני שלושה ימים למאוזים האיראנים הללו על גבול עיראק-סוריה, הכל באזור מזרח סוריה, באזור דיר אל-אזור, באזור אבו כמאל, שדות תעופה ואזורים שבהם האיראנים משתמשים בהם הרבה מאוד כדי לפתח את הפעילות שלהם. כאשר אנחנו מדברים בשבוע שעבר על התקיפה שהייתה באזור מוסאיב, שם נמצא מפעל הטילים המדויקים של עיראק, של החיזבאללה, של איראן, של החיזבאללה, כלומר דבר שמאוד מאוד נוגע לישראל. לכן גם בפתח דבריי אמרתי בוא נחלק את סוריה לשני חלקים, חלק אחד שקשור לפרויקט הטילים המדויקים שמאוד מאוד מטריד את מדינת ישראל, גם מדינות נוספות, כן. הרוסים. די עושים עם עין כאן במקרה הזה, אבל דומה לי שזה בהחלט יכול להיות שפעילות של אמריקנים. כן, אנחנו עוד נעסוק בעניין הזה בהרחבה מיד עם פרופסור אייל זיסר. עניין נוסף איתך, קובי, המחבל שנאשם ברצח ואונס הצעירה, אורי אנסבכר, זיכרונה לברכה בירושלים, מודה הבוקר בכל העבירות המיוחסות לו. כן, ממש כאן הייתה תפנית שלמה בעלילה. התכוננו בבית המשפט לעשרות רבות של גם שעות, של דיונים, של עדים שהובאו במיוחד כדי להעיד וכדי לספר על כל מה שהם למדו וחקרו בשטח, ולפתע מבקש שהמחבל הזה, אותו ערפאת, עריפאת, מבקש לדבר עם אמא שלו. ואז אחרי שיחת טלפון שאושרה לו ידי בית המשפט, הוא באחת חוזר לאולם בית המשפט ומבקש להודות. כן, אני רצחתי מתוך נקמה, מתוך רצון להרוג ולרצוח יהודים, הוא מגולל את כל פרטי כתב האישום כאשר הוא מתוודא עליהם, מספר עליהם, אבל בלי שום שמת של חרטה. אכזרי היה לראות את הדברים הללו, להסתכל גם על המשפחה וגם על האנשים שעמלו מסביב כדי לפנח את הרצח הזה, אבל הודעה כל כך דרמטית וכל כך משמעותית וכל כך אכזרית כבר מזמן לא הייתה בבתי המשפט בישראל. כן, מקרה קשה, וקובי אתה גם מעדכן על ההכנות הנוספות של צה"ל לגל התפרצות שני של נגיף הקורונה. כן, תשמעי, צה"ל מבין שהסיפור הזה של הקורונה לא הולך לעזוב אותנו בעתיד הקרוב ובעתיד הנראה לעין. לכן קודם כל נערכות שתי פעולות. פעולה אחת שתהיה מחר, והיא מעין סיכום של החלק הראשון, כל מה שנעשה על ידי הפיקודים השונים, המודיעין בעיקר פיקוד העורף, זה יהיה מחר. כאשר היום כבר מבקרים גם שר ביטחון, גם ראש הממשלה וגם ראש המל"ל, מאיר בן שבת, שעשוי היה אגב להיות גם ראש השבק הבא, הנה לך כותרת קטנה בשורות קטנות, הם מבקרים במכון הביולוגי בנס ציונה, מכון שכפוף למשרד הביטחון, שכבר לפני חודש וחצי, כמעט חודשיים, הציר שם שר ביטחון הקודם בנט שנהנה נמצאה תרופה, ועוד מעט אנחנו הולכים לפתח אותה, אז גם נתניהו מציר היום בצורה מפורשת, אני מטיל עליכם את כל הכובד, עיני כל עם ישראל והעולם כולו נשואות אליכם, אבל להגיד לך שבשעה הזאת של הערב שאנחנו מדברים, 8:35, שיש כבר חיסון, אי אפשר לומר את זה. המדענים עובדים בשיא הרצינות שלהם, בשיא הזמנים שלהם שהוכתבו להם, אבל עדיין תרופה אין. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה. אנחנו חוזרים לתקיפה בסוריה ואומרים שלום לפרופסור אייל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב, שלום. שלום וערב טוב. אנחנו מכירים תקיפות אחרות שבהן ישראל מוותרת על העמימות ודואגת לרמוז שהיא זו שעמדה מאחורי התקיפה. הפעם המצב שונה ויש שקט יחסי מצד שר הביטחון.
נכון, אם כי צריך להודות שבדרך כלל ישראל שומרת על עמימות. מפעם לפעם יש פוליטיקאי כזה או אחר שמבקש לעשות כותרות. היו גם רמטכ"ל לשעבר אייזנקוט שבסיום כהונתו דיבר על מאות של תקיפות, אבל אני אומר לרוב יש עמימות. לרוב ישראל נמנעת מליטול אחריות כל עוד אין איזו הסתפחות, לא נפל איזה מטוס רוסי, לא נגרמו אבדות או למשל הרוגים איראנים או כשהתקיפות, כן, כשהתקיפות התדירות האלה נגד היעדים האיראנים בסוריה, אני מניחה, קשורות גם לחולשה של המשטר האיראני בימים האלה, כשהם מתמודדים גם עם נגיף הקורונה שמשתולל באיראן וגם עם המחאות החברתיות. צריך להגיד שמהרגע הראשון שהחלנו לתקוף בסוריה בינואר 2013, כלומר זה כבר 7.5 שנים, האיראנים לא הגיבו, כי תמיד היה משהו חשוב יותר. בשאר עומד ליפול, סנקציות אמריקאיות, רצון להגיע לאיזשהו הסכם עם אובמה, אחר כך טראמפ, אבל בוודאי הימים האלה הם ימים קשים לאיראן, והדבר האחרון שהיא צריכה זה חזית עימות ישירה עם ישראל. אנחנו ראינו בעבר, בשנים האחרונות, את האיראנים מנסים לסרטט לנו קווים אדומים, שאגב, במידה מסוימת הם הצליחו, לא להרוג איראנים ממש, לא להרוג חיילים איראנים, אבל כל הדברים האחרים אנחנו עושים כרצוננו, לאיראן אין היום הרבה אופציות. כשאיראן, כמו שאמרנו, סובלת עכשיו, כמו מדינות רבות בעולם, התפשטות הקורונה, ולמרות זאת מסירה מגבלות, הנשיא חסן רוחני אומר שחייבים לעשות את זה כדי להפעיל את הכלכלה, אז האם השלטון האיראני עומד בפני קריסה? כל יום שעובר מקרב את השלטון האיראני אל סופו. הזעם הציבורי, המשבר הכלכלי, אבל אחרי שאמרתי את זה, האם סופו זה עניין של חודשים, של שנים, אינני יודע. מקובל לומר בקרב המומחים, המשטר הזה ייפול מתישהו, אבל לא נראה כרגע באופן מיידי שיש איזשהו דבר שיביא לנפילה מיידית שלו, עדיין יש לו עוצמה, מנגנוני ביטחון, יש לו תמיכה מסוימת בקרב האוכלוסייה, אבל בוודאי משבר כל כך נורא, גם כלכלי וגם עכשיו לא נוספת צרת הקורונה, וגם משבר של סנקציות אמריקאיות. כן. את יודעת, אי אפשר אף פעם לדעת מתי תהיה הנקודה שבה עוד מקל קטן ישבור את גבו של הגמל. כן, וגם שלל ההפגנות ברחבי המדינה. פרופסור אייל זיסר, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חילוצה של כלל אוכלוסיית הקשישים בישראל הנמצאים מתחת לקו העוני היא 1.8 מיליארד שקלים, כך עולה ממסמך שהכינה ביטוח הלאומי לקראת דיון שנערך בשבוע שעבר בוועדת העבודה והרווחה של הכנסת בראשות חבר הכנסת חיים כץ מהליכוד. המשמעות היא העלאת קצבאות הזקנה והשלמת ההכנסה של קשישים יחידים ל-3,800 שקלים ושל זוגות ל-6,100 שקלים. מצטרפת אלינו אורנה ורוקוביצקי, סמנכלית קצבאות ביטוח לאומי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו ליווינו לאורך כל היום הזה במשדרים מיוחדים את נושא הקשישים וזכויות הקשישים, ומנתונים שאני בדקתי בבדיקה מאוד מהירה, גיליתי שקצבאות הזקנה עלו בקדנציה האחרונה, כלומר מ-2014, ב-30 שקלים בלבד, כלומר ב-5 שקלים בממוצע לשנה. איך זה קורה? אכן המצב מצער ומצדיק בהחלט העלאה, אבל ישנם סדרי עדיפויות. אז קודם כל דואגים לקשישים החלשים יותר, אלו שהם בקבוצה של מתחת לקו העוני. זו הקבוצה הראשונה שצריך לדאוג לה, וזו באמת ההצעה שמנסים לקדם היום, בימים אלה. מדובר ב-1.8 מיליארד שקל. זו הקבוצה החלשה. כן, כששר העבודה והרווחה איציק שמולי התייחס היום במשדר המיוחד שלנו למען הקשישים לסוגיה, ואמר כי המדינה לא עושה די בעניין, בואו נשמע. עד שנת 2040
מספר האזרחים הוותיקים כמעט ויכפיל את עצמו, וישראל לא ערוכה למהפכה הזו, לא בתחום הרווחה, לא בתחום הסיעוד, לא בתחום השירותים הקהילתיים. זה נכון בשגרה, וזה בוודאי נכון בתקופת הקורונה. בסוף תשלומי העברה הם נמוכים מדי במדינת ישראל, קצבת הזקנה היא לא מספיק גבוהה, יש הרבה אזרחים ותיקים שאין להם מספיק פנסיה, אלו אתגרים שנכונים לנו בתקציב הקרוב. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אותך, אורנה, איך יכול להיות שאדם שגדל כאן במדינה, שירת בצבא, חי כאן כל חייו, מקבל קצבת זקנה של 2,300 שקלים? הקצבה של אזרח ותיק שניתנת היום על ידי הביטוח הלאומי לכל מי שמגיע לגיל הפרישה, היא בעצם רובד בסיסי בהנחה שלאדם יש מקורות נוספים לעת זקנתו, כמו פנסיה, לפי זכויות שהוא צבר כאדם עובד. אותה אוכלוסייה שלא צברה זכויות לפנסיה היא האוכלוסייה החלשה, שלה באמת צריך לדאוג בראש ובראשונה, וזו האוכלוסייה שעליה מדברים ב-1.8 מיליארד שקל, להעלות אותם לפחות לקו העוני, כי היום הם מתחת לקו העוני, וזו בהחלט... אז איפה זה עומד? איפה הדברים עומדים? היה דיון ראשון בוועדת העבודה והערכה לפני מספר ימים, ואנחנו מקווים שנוכל לקדם תיקון חקיקה. כן, תיקון חקיקה שכדאי לומר, המדינה עדיין מערימה קשיים, כלומר, במידה ויש אזרח ותיק קשיש שעובד, אבל מקבל במקביל קצבת הכנסה או קצבת זקנה, מורידים לו, כלומר, מפחיתים לו מקצבת הזקנה, למה? יש פה שתי קבוצות שבעצם לא קיבלו את המענה המתאים בעת הזאת של המשבר קורונה. קבוצה אחת זה קבוצת אנשים, בנות 62-67, שהתחילו לקבל קצבת אזרח ותיק, ועבדו למחייתם, כי הם לא יכולות להסתפק רק בגובה קצבת אזרח ותיק, ובמשבר של הקורונה, או שהוציאו אותם לחל"ת, או שפוטרו, הם לא יכולות לקבל גם דמי אבטלה וגם קצבת אזרח ותיק, אלא את הגבוה מביניהם. אנחנו בימים אלה גם מנסים לקדם תיקון חקיקה, השר בהחלט תומך בזה, וגם שר האוצר. כי אני חושבת שבאמת, נכון, כדי שיוכלו... ולו מבחינת הבריאות הנפשית, בהחלט. צריך לאפשר לבן אדם לעבוד. בהחלט, גם אם הוא בוחר אחת... אחרי הפנסיה להמשיך לעבוד, צריך לאפשר לו ולא לגזול לו מהכספים. בבת אחת הורידו להם את תרומת ההכנסה היומיומית שלהם, וזה באמת היה שבר. הקבוצה השנייה זה הקבוצה שעדיין עובדים, למרות שהם עלו להם 67, והם לא זכאים לדמי אבטלה, כי מגיל 67 אין זכאות לדמי אבטלה. אבל הקבוצה הזאת כן דאגנו, הצלחנו לקדם תיקון חקיקה במסגרת התקנות לשעת חירום, ואפשרנו להם לקבל מענק החל ממרץ, אפריל ומאי, זה נקרא מענק הסתגלות, כן. שנע בין 2,000 שקל ל-4,000 שקל, לפי גובה הפנסיה, שהיא עד 5,000 שקל, מי ש... יש לו פנסיה עד 5,000, יכול להיות זכאי למענק הזה. כן, אני חושבת ששווה לתת את הדעת על הדברים האלו, אבל אני באמת רוצה להספיק את החודש, שאלה, כי אנחנו בעידן הקורונה והרבה קשישים נמצאים בבית ולא יכולים לגשת לסניפים, איך אתם מקלים עליהם את השירות בתקופה הזאת? אז קודם כל יש לנו כ-5,000 מתנדבים בביטוח הלאומי, שבמשך השנה ובמיוחד בתקופת המשבר של הקורונה, הרימו טלפונים לאוכלוסיות הקשישים, לאוכלוסיות מאוד ממוקדות, כאלו שהם בני 90 ומעלה, כאלו שלא עלינו בדיוק עכשיו התעלמנו כתוצאה ממה שקרה, שחלק נפטרו כתוצאה מהמגפה, כן. והם התקשרו אליהם וניסו לזהות אם יש איזה שהם בעיות שצריך לתת עליהם את הדעת, זאת אומרת, היה קשר טלפוני. יש לנו מוקד מיוחד, כוכבי 9696, שניתן להתקשר אליו גם עכשיו, ולבקש סיוע בהגשת תביעות, במימוש זכויות, בהסברים, משום שבאמת סניפי הביטוח הלאומי היו סגורים עד היום, וחלק מהאוכלוסייה של הקשישים לא יודעת כל כך להשתמש בערוצים הדיגיטליים שלנו, אז הם יכלו להיעזר במרכזיה הזאת. כמו שבאמת אמרת, לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, כ-20% מהקשישים נמצאים מתחת לקו העוני. איך מטפלים באוכלוסייה המוחלשת הזו? קודם כל הם זכאים להטבות נלוות, יש להם הנחות בארנונה, בתרופות, בחשמל, במים, זה מאוד מקל כספית, אבל זה לא מספיק, בוודאי, צריך להעלות אותם לפחות לקו העוני. אורנה ורקוביצקי, סמנכ"לית קצבאות בביטוח לאומי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה.
אנחנו ממשיכים לעניין הבא, הפלאפל התאומים בגבעתיים, פועל תחת אותם בעלים ועם תעודת כשרות כבר 42 שנים. בימים האחרונים נתלו ברחובות, ברחובות גבעתיים, מודעות מטעם הרבנות הראשית בגבעתיים, אשר מבקשת לידע את הציבור שהשגחת הכשרות הוסרה מבית העסק. באותו הפלאפל החליטו להעלות בעצמה מודעה שנראית די דומה ואומרת כי הוסרה השגחת הרבנות, כי אין באפשרותם לשלם כספים כבעבר. אלדד מזרחי, ראש המועצה הדתית תל אביב יפו, שלום, ערב טוב. ערב טוב לתהלך ולצופים. כן, אז בוא תסביר לנו איך השתלשלו העניינים לכדי ריב מתוקשר על גבי מודעות ברחבי העיר. אוקיי, אני אסביר את זה בצורה כזאת, באופן הזה. אם היו באים ומספרים לך שנניח עסק בתל אביב שיש לו תעודת כשרות, עסק של מזון, שפנה לרבנות שתקל עליו בתקופה של משבר הקורונה, כמו שכל בעלי עסקים חוו קשיים, והרבנות באה לקראתו והודיעה לו שהיא לא גובה ממנו כסף בחודשיים של המשבר של הקורונה, משבר החריף שהעסקים היו סגורים, על אף שהעסק הזה כן עבד במתכונת של משלוחים, עדיין המשגיח בא ועשה את עבודתו בהתנדבות, בשל ההזדהות עם בעל העסק והרצון של הרבנות בגבעתיים לבוא לקראתו. בנוסף, לאור בקשתו של בעל העסק, הרבנות גם הפחיתה באופן משמעותי את שכרו של המשגיח, שעושה עבודה שם, עבודת ברירה, עבודת השגחה, מדי יום, הפחיתה את שכרו בקרוב ל-50% עד כדי 500 שקל בחודש. שזה דבר יפה, אני חושב שזה בעיניי. זאת אומרת, בסופו של דבר, האם הרבנות ראויה לשבח או ראויה לגינוי? ודאי שהאדם הסביר שומע כזה דבר, אומר כל הכבוד לרבנות, שבאה לקראתו, עשתה את מה שצריך לעשות. אבל יכול להיות, אבל יכול להיות שהדבר הזה לא היה הופך לסערה תקשורתית. איך התגלגלנו, אני שואל את עצמי, איך התגלגלנו למצב מזה שהרבנות גילתה אמפתיה, גילתה הזדהות, עשתה מה שצריך, המשגיח באמת מרוויח 500 שקל בחודש, כמה זה? 15 שקל ליום? איך, אז אני מבין, יש אמפתיה לבעלי עסקים, יש אמפתיה לפרנסה של בעלי עסקים, אבל מה עם הפרנסה של המשגיחים? המשגיחים לא שקופים. אין ספק, בעניין הזה אני לגמרי מסכימה איתך. מה שאני שואלת היא, עם העובדה שפיזרתם את אותם קרוזים, זה לא מה שהביא את אותה סערה התקשורתית, שהביאה אגב המון לקוחות שצבעו היום על המקום, על אותו פלאפל. כן, אז אמרנו, בסוף התקשורת והאמפתיה לבעל העסק, היא עשתה את העבודה, קל מאוד לרחם על בעלי עסקים, וקל מאוד גם לחוות ברבנות, עסק חבטות מאוד מאוד נוח, בטח בתקופה כזאת. אני לא אומר, אתה יודעת, זה קורה בגלל התדמית הלא טובה שיש לרבנות, שגם יש לה חלק לא מבוטל בשנים שעברו בתדמית ובמצב שנוצר, אבל הרבנות עשתה דרך, היא היום במקום אחר לגמרי. קולגות שלי, אגב, אני מרבנות תל אביב, אני יכול להגיד לך שרבנות גבעתיים צריכה בסופו של דבר לפרסם שהעסק הזה הוא לא, ללא כשרות. תארי לך שהמשגיח לא היה בא לעבוד, והיו באים לקראתו, והתעודה מונחת, והתעודה מתנוססת כמקום כשר. איפה אמון הציבור? הרי ציבור אוכלי הכשרות מצפה מהרבנות שהיא תעמוד מאחרי תעודת הכשרות, ואם המשגיח לא בא ומבצע את העבודה, אז גם זו הונאה של הציבור. זאת אומרת, אז היו חובטים ברבנות מהכיוון האחר של אמון הציבור. כן. בסופו של דבר צריך לגלות הבנה, כמובן, לבעלי עסקים. אני הראשון שאומר את זה, ואני חושב שהרבנות בגבעתיים נהגה נכון בסיפור הזה. אפשר להתווכח על נוסח הקרוז שהוצא. בסופו של דבר, הרבנות אומרת, אני הסרתי את האחריות לכשרות. אגב, גם בעל העסק וכל הרעיונות שלו היום, אין לו טענה כלפי הרבנות. הוא אומר, בסוף, חיפשתי לקצץ, וזה הדבר שמצאתי לנכון, לקצץ. אני חושב שעשו עוול לרבנות בסיפור הזה. אבל אמרתי, בסופו של דבר, לצערי הרב, זה נוח מאוד לחוות, ואני מאוד מאוד מקווה שתמצאו אתם, לפחות שאתם נותנים את הבמה הזאת, באמת, ואני נחלצתי לעזרתה של רבנות גבעתיים, אחות טובה, שכנה טובה, כן. בתל אביב, ואני יודע שהם פעלו פה בצורה הנכונה, ובעל העסק, באמת, הוא גם אדם הגון, הוא אמר תוך כדי שאין לו טענה כלפי הרבנות, היא עושה את עבודתה, אין לו טענה, אגב, לגבי המשגיח שעשה את עבודתו נאמנה מדי יום. אז הנה לך דוגמה. כדאי גם לזכור, כשמדברים אגב על העניינים הכלכליים, שתעודת הכשרות אמנם עולה כסף, אבל גם מאפשרת חשיפה גדולה יותר לקהל סועדים שומר כשרות. 100%, יש בזה כדאיות כלכלית, ואנחנו ברוך השם רואים רק ביקוש בשנים האחרונות, גם בתל אביב וגם בשכנותיה לדבר הזה. ואני אומר, הרבנות, אפשר לדבר עם הרבנות. היום אפשר לגשת, ואני אומר גם לבעל העסק, עדיין לא מאוחר לדעתי.
לא שמוניתי לדבר בשמה של הרבנות, אבל אני אומר, אם הוא יבוא, אפשר יהיה לבוא לקראתו, ובאו לקראתו, ולסדר את העניינים, ולא להגיע למצב כזה שבסופו של דבר אתה נחלץ כרשות מנהלית, בכל אופן, שכפופה לכללים, נחלץ לעזרת בעלי עסקים, ובסוף אתה גם חוטף על הדבר הזה. זה באמת דבר שלא יעשה, וזה באמת דוגמה לא טובה, אבל לצערי הרב מאפיינת בלא מעט מקרים איך הנושא התקשורתי והפופוליזם, איך אומרים, משתלט על הדבר, כן. על הדבר הזה, איך אומרים, ניצול מצוקה של מצוקה כלכלית או לחץ פיננסי של בעל עסק, כשהרבנות היא בעצם דבר צריכה לסבול מהדבר הזה. כן, וגם נושא שצריך לומר, התקשורת אוהבת במיוחד. אלדד מזרחי, ראש המועצה הדתית תל אביב יפו, תודה רבה לך. תודה רבה לכם על ההזדמנות. שלום. תודה. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, אבל לפני כן, במהלך היום קיימנו משדרים מיוחדים שעסקו במצוקת הקשישים הבודדים. הנה משאל רחוב שערכנו בעניין בירושלים. המשך ערב נעים, שבוע טוב ולהתראות.